אז שלום חברים, כאן פיניקס, והיום אנחנו בסרטון חדש שבו תראו את האיבנט חנוכה שאני ועוד חברי גרין סיטי עשינו. אני מקווה מאוד שתהנו, קחו לעצמכם איזה חטיף, תשבו על הספה ותהנו מהסרטון, כי יצא ממש כיף ומצחיק. אז אני אסביר את חוקי הפורמט, אוקיי? שקט. אנחנו צריכים לבנות משהו שקשור לחנוכה, אוקיי? עכשיו יש כאן 9 בלוקים מתחתיך, 9 בלוקים בתוך הדיספנסר. כל אחד בתורו אתה תוציא בלוק מהדיספנסר ותביא לנו לכל אחד מהקבוצות. יהיה בלוק אחד מתוך הדיספנסר, שבעצם הוא... בשושו. בשושו. אתה תבחר בלוק, ואתה תביא לכל אחד מהקבוצות, לא בשושו. אתה עכשיו זכית בבלוק הזה. אתה זכית בבלוק הזה, הבנת כאילו? כל אחד זכה בבלוק שלו. ועליו הוא צריך לבנות משהו שקשור לסמים, ולחנוכה. אוקיי? אוקיי. יש שושו? כן. אוקיי. לא כל כך הבנתי, אבל אני משער שמי שלידי יעזור לי. אוקיי. בוא נעשה את זה... לא, אני רציתי. אומייגאד, הוא קיבל בלוק, איזה בלוק? הכל מקבל, למה? קיבלנו קריסטל! קיבלנו קריסטל! אבל... טרנסים פעם, פיש, פעתות, קיבלנו את הכי גרוע, קיבלנו פוס בלוק. אתם מקבלים... יש, קיבלנו גם את זה. אייטם שני, כל אחד מקבל לפי... אתם צריכים... אז זה מה שאנחנו בנינו, צומי, פלוס מינוס, תסתכלו כאילו. אתם יכולים לראות כאן בית שהוא מאוד, זה טירה בעצם, זה טירה סודית, זה סודי, אתם לא הייתם פה, אוקיי? לא. עכשיו, נתנו לנו קלפ וקריסטל, אוקיי? אז זה הקלפ, בנינו, זה דלת מאוד דלתית מאוד. עכשיו אנחנו פותחים, כולם ייכנס, לשבת במקומות, כולם יושבים במקומות. כן. צומי היה פה. אוקיי? אני צריך משענה על היד, איך אני אשים משענה על היד? לא. כולם במקומות שלהם? כן. לקנו חנוכיה, יפה מאוד, תדיק את החנוכיה, כן. חנוכה, כן, זה היה מאוד מאוד. הבנייה הזאת היה הרבה מאוד דם, היה יאללה מכבי, אורן נער. כן, היה הרבה בבנייה, כן. זהו, כן, זה, ביי. הלכנו פה, בוא נברח מפה. ביי, רות. סגור אותם בפנים. לא. אוקיי. חיילים בשעת. אוקיי, סיימנו, יאללה.
יאללה, עוברים כולם להישאר למטה. אלינו, עברו דרך הקיר. אלינו, מלך לאדומים. אוקיי, כפי שאתם רואים, בוא נתחיל בקבר הענקי המדהים שלי ושל ים, סבבה? בוא נתחיל בזה, תראו. בוא נתחיל בזה שפיקה, אתה לא יודע אני כלום. יכול לדעת מה זה? מה זה פה? זה הקברים שלנו שאנחנו יודעים שהפסדנו כבר, אז יש לנו כבר קברים פה, אוקיי? ובצד פה יש לנו פה כיסא כיסא. לא, זה כיסא הטיים-אאוט בגלל שאתם... כיסא לא הטיים-אאוט. התנהגתם יפה. כן. ופה יש לנו את הסביבון היחידי בשרת שראיתי בינתיים. סביבון הסמך. סביבון הטייזנור. איפה שאתם רואים... כן, נו, אוקיי. מה הלאה? עכשיו זה יש לנו את סופגניה במילוי מיוחד. במילוי של פיסטוק. כן. מה אלכוהול? מה אלכוהול? לא היה לי רעיון, עזוב. פיסטוק, לא, שום דבר, רק פיסטוק. ופה יש לנו את החלקייה המתאימה שלנו, ואתם תבינו למה יש פה לava, אוקיי? ופה יש בן אדם, בכל אנחנו קוראים לו איציק הקריפר, אוקיי? קריפר זה בן אדם עם מורש, על מה אתה מדבר? בדיוק, זה הפואנטה, איציק הגבר, אני לא יודע, אוקיי. ולמה יש לו פנים, למה פנים יש לו פנים שאתם כי לא ככה אכפת החלטנו. לי. אוקיי, ופה יש את המיני גיימס שלנו, חברים. יש לנו את המיני גיים. אני רוצה את שיר המים. בואו למיני גיים המים, בואו תעקבו אחריי. תעקבו אחרי סוניק, אנשים, כאן. מאחורה. כאן זה מיני גיים המים, תיקחו לכם כמה מימים, אוקיי, תיקחו פה מים. לא קשור לכלום, פשוט תעשו את זה. כן, זה מיני גיים, אוקיי? עכשיו כולכם תשתו את המים האלה טוב, כי אנחנו צריכים להיות מוכנים לראונד הבא, אוקיי? אוקיי, עכשיו בואו אחריי כולם, בואו בחזרה לדף השלטים שלנו, ל-wall of שלטים. הדבר עכשיו זה קפיצה מחלון, מיניגים קפיצה מחלון, אתם הולכים לפה, קופצים מחלון. כן, כולם לקפוץ, זה חשוב. קפצתי ואל תלמד. וזה... הוא צ'יטר, מה? כן, זה לא משנה. אחרי זה כולם עוברים בסרווייבל. אוקיי, עכשיו למיני גיים, המלך אמר. מי שנפסל פה, הולך לחלוקיה ונשרף למוות, אוקיי? סבבה? אז אני המלך. אתה השופט, אתה המלך אמר, אתה זה שאומר, סבבה? אתה זה שאומר את המלך אמר. בוא, לא, אתה. לא המלך נתמות. אמר לעמוד בשורה. כולם בואו, לעמוד בשורה. לא יודעים מה לעשות. אוקיי, זה מתקדם. למה אתה לא בשורה? כן, יאב, אתה... הוא חלק מהאנשים שעצרו כמו, אוקיי? יאב, אני מראה לך. הפסדת. הפסדת בקטע, יאב, לך למדורה, תשרף. אוקיי, המלך אמר ללכת לאכול סופגניה בלי עובש. תמצאו באחד הבילדים סופגניה בלי עובש. ביי. בהצלחה. אוקיי, עוגה לא נחשבת. זה סופגניה עם עובש. יש סופגניה בלי עובש? אין כן, סופגניה. עזבו את הבילדים האלה, בואו, עזבו. אני לדעתי מיצינו. לא, מיני גיים סיבים האופטיים, אתם לא רוצים לדעת מה זה? מיני גיימס זה דבר לא חוקי. האינטרנט הטוב שיש לי. מיני גיימס זה דבר לא... רגע, אבל מה הבלוקים שקיבלתם? ארוך מדי. מה הבלוקים שקיבלתם? זהו, נגמר המיני גיים של קיבלנו העוגה. בלוס וגראס. מה? אוקיי. מוס וגראס. ועם זה לא הצלחתם? חבר'ה, שקט. לצד השני, כולם לצד השני. אוקיי, אז ככה, בעיקרון אנחנו קיבלנו... הנה חנוקיית הגראס, חג שמח ומהנה. אוקיי, אז ככה, אנחנו קיבלנו בעיקרון פריזמרין, וקיבלנו גם אני, איך שלא קוראים לזה. ובעיקרון פשוט עשינו חנוכיה שהנרות שלהם וויד. עשינו חנוכיה מהנה. הכנו חנוכיה מהנה. כן, כי הבנו שעד עכשיו החנוכיות הן לא באמת, לא כיף להדליק אותם, זה לא שווה. יאללה, תנשמו. תפו עמוק. מה מהתיקנים? לא ראינו את זה. מה התיקנים? מטומטם. עשינו את זה חשבנו לבד, את זה לפניכם, אתם העתקתם מאיתנו. כן, אתם העתקתם מאיתנו, חשבנו על זה בשנייה שהיינו בדוק. בשיחה. בשנייה שרק קיבלנו את הפרטים. אנחנו הכי טובים שיש פה. תסתכלו, אשכרה עם בי.איי ופריזמרין הכנו חנוכיה. אז קיצר, תסתכלו איזה בנייה מדהימה.
מי שרוצה שלמת עסקים של קוק, הבאנו לכם מי שרוצה לדרך. כן. קחו לדרך. לדרך? מה אני אעשה עם זה בדרך? תאכל את זה. יש פה גם נרות אם בא לכם לחמם עכשיו. נרות לחמם? מה אני אחמם עם הנרות? אתה יודע, אנשים, דברים. אוקיי, יאללה, מיצינו. היי, מה אדום? יאללה. מה אדום? לך לעזאזל, בוא הנה. אדומים! אז ככה, כאן יש זה לנו החוות חוות... וויד שלנו, אתם יכולים לעופף ולהיכנס פנימה, אוקיי? זה החוות וויד, הנה העובדים שלנו, עובדים. אוקיי. פה יש לנו את המחסן, אוקיי. בוא יכולים נתן, בוא להיכנס לקחת נתן. טיפה. זה לא קשור לחנוכה בכלל, אבל בסדר. זה כאילו... חכו, תכף זה קשור. זה איסטר אג. רגע, איך אני פה נכנס? יש לנו את משה, וומו. בואו לצד הזה. מי קוראים משה? כאן יש לנו סופגניה. בואו לפה. יורד לך עוד נקודות. לא יודע בואו איזה לפה. נקודות יש, אבל בסדר. כאן יש סופגניה שהיא בקרח והמילוי שלה הוא מלבה. כתוב אפילו בסלט. סופגניית סופגניה לבה. קבועה. כי מי סופגניה צריך קבועה. היגיון כשאתה בהיי? מי צריך היגיון כשאתה... אוקיי. מי צריך הלאה, היגיון כשאתה... למה יש לכם שתי חנוכיות? כאן ולמה... יש ככל שיש לך חנוכיה. יותר... כי הדת אומרת שככל שיש לך יותר חנוכיות אתה יותר מסלול. כן, אבל זאתי לא כשרה. אבל ופה למה? יש... כי הנרות שהם לא השמש צריכים להיות באותו גובה. בסדר. טוב, כבד. קיצר. לא הבנת, אז איך אתה רואה את החנוכיה ככה בסרט? קיבלנו מגמה בלוק. שנייה אני אעזור לכם, בגלל שהיא לא כשרה. לא! איך אתה מעז, אחי? היא לא כשרה. קיצר, אז כאן יש לנו חנוכיה עם נרות מהירים. רעיון מאוד... בוא אני אגיד לך רעיון מאוד מקורי. אנחנו התחלנו את זה קודם. כולם התחילו את זה קודם, אחי, זה בסדר? הבלוקים שאנחנו צריכים. היחידים שלא עשו עם נרות מוויד זה היה יוסל ואייל. אנחנו חשבנו על זה ראשונים. אוקיי, אנחנו צריכים את הם האייס. לא עשו את זה מוויד, הם עשו את זה מקריסטל מס. אז יש הבדל. אנחנו חשבנו על זה קודם. אז אתם חבר'ה, ליטרלי מצצתם לנו בדיוק כשרק התחילה הבחירה. כולם רצח. הציתו חוץ מיוסל ואייל. אנחנו גם לא הצצנו, אנחנו לשנייה לא ראינו מה עשיתם, למה לשקר? צומי, למי הצצנו? אני ראיתי אתכם מציצים פה לאדומים. וואט דה פאק, לא הצצנו! זה פעם שאנחנו יכול רואים להיות את זה. שזה לא אתה, יכול להיות שזה הטימית. לא, הטימית שלי גם לא הציץ, אנחנו לא הצצנו. אני ראיתי את זה, אתם הצצתם. יש לי בצילום. בכל אופן, מהרגע שקיבלנו את הפריזמרין והעניין, נשבע לך בחיים שלי, רגע, צילום שאנחנו אחר, ידענו יש שזה לו עומד להיות נרות בציבור. וויד. אתם יכולים לא להשחית לנו טוב, את הבילד. חבר'ה, אז לכאורה, בואו נעשה את זה ככה. מי שניצחו איך אתם לא מחשיכים? זה אני ואייל. אז זה הכל, מקווה שנהנתם. במידה וכן, אל תשכחו לשים סאב ולייק ולהיכנס לשאר הדיסקות של גרנד סיטי בתיאור. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.